השיח הוא לא שיח שהוא באיזושהי הבנה של הדין החל שמחייב את כולנו, אלא שיח מסוג אחר לגמרי. בתחילת השבוע אישרה ועדת השרים לחקיקה את המשך הכנתו של חוק עמותות השמאל לקריאות שנייה ושלישית בכנסת. משמעות החוק, הטלת מיסים בגובה 45% על עמותות שיקראו לחרם על ישראל, יפגעו בחיילי צה"ל או בסמלי רשויות המדינה. זו הצעת חוק שהיא מסוכנת לארגוני זכויות אדם, לארגוני דמוקרטיה, לארגוני שלום, אבל לא רק להם. צריך להבין שברגע שמקבלים את העיקרון שאפשר להטיל מיסים לפי השקפותיו של אדם ולא לפי הכנסתו, אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. אנחנו במציאות של כיבוש, והמדינה לא רוצה להודות במציאות הזאת. ואם היא לא מודה במציאות הזאת, אז אנחנו נמשיך. זה ארגון בית של המוני אקטיביסטיות, והן מרגישות שזה המרכז שהוא מין מועדון, מין בית להם, מין מקום לסיעור מוחות ולמחשבות ולחשיבה. אז אם המקום הזה ייסגר, אז המון דברים ייפסקו. חוק עמותות השמאל מצטרף לכ-30 חוקים אנטי-דמוקרטיים שעברו בכנסת בשנים האחרונות, או נמצאים כרגע בהליכי חקיקה בתמיכת הממשלה. השלטון מעולם לא היה נחוש כל כך לרסן את מתנגדיו בשלל היבטי החיים האזרחיים, מתוך מטרה ברורה לסנדל את מקורות המחיה של מתנגדיו, בריצת אמוק תוך ניצול חלון ההזדמנויות של האחיזה בשלטון. לגרש מסתננים, לעצור במעצרים מנהליים, להרוס בתים, לפגוע בחופש הביטוי, בחופש ההתאגדות, בזכות לקניין. מה, השתגענו? מי בעל הבית, אני שואלת, כנסת, שהייתה צריכה לבצר את מעמדה של החברה הישראלית כחברה דמוקרטית, היא בעצם היום הגוף המפגע. לא ארגונים עושים נזק לישראל בעולם. ההצעה הזאת תעשה נזק לישראל בעולם. היא תבאיש את ריחה, היא תהפוך את מדינת ישראל למדינה מנודה. מה זה, מקרטיזם מודרני? הם מפחדים? הם מאוד מפחדים, וכנראה שיש להם סיבות. פוטין עשה את זה, הוא חוקק חוק דומה, ולא מבקרים את דרך פעילות השלטון. ואם אתה מבקר את פעילות השלטון, אתה מאחורי סורג ובריח. הרי זה יהיה השלב הבא. הממשלה מקדמת חוקים שהיא יודעת שלא יעברו. היא יודעת שהם ייפסלו או בבגץ, וככה היא תוכל להרוויח פעמיים, גם לא לקדם חוק שיהיה עליו ביקורת בינלאומית וביקורת קשה מאוד בחברה הישראלית, וגם לתייג ולסמן את בגץ כשמאלני, וככה להמשיך את הקעקוע שלו. נדמה שגם לח"כים בימין ובמרכז המפה לא נוח עם מגמת החקיקה האנטי-דמוקרטית. אך האופוזיציה לא חוסכת מהשותפות הקואליציוניות את חיצי הביקורת על תפקודם הפרלמנטרי הדו-פרצופי. הדואליות הזאת במעשים של יש עתיד מלווה אותנו מתחילת הכנסת הזאת, גם בשדה החברתי-כלכלי. אתה יכול למצוא פער מאוד מאוד גדול בין האמירות לבין המעשים של חברי יש עתיד וההצבעות בפועל, ואת הדבר הזה צריך להפסיק. אין לדעת עם השוואה של החקיקה המחרסמת בדמוקרטיה הישראלית למגמות דומות במשטרים פשיסטיים עד עליית הכתבה לשידור, תיוותר חוקית על פי ההצעה לתיקון חוק לשון הרע, המונחת גם היא על שולחן הכנסת. נבחרי ציבור הנחושים בתמיכתם במגמת החקיקה האנטי-דמוקרטית הזאת אולי שכחו, אבל מי שטעם מחופש הביטוי, וזה ניטל ממנו, צפוי להשיב מלחמה. יכול להיות שבסופו של דבר נצליח לסכל את יוזמת החקיקה הזו, אבל הנזק כבר נעשה. זאת אומרת, השיח הפך להיות מסית, גזעני, אלים, נותן לגיטימציה לפגיעה בארגוני החברה האזרחית. אז אם יש לנו גם מסים על מה שנכנס, אז כבר אנחנו עלולות להיסגר. הארגון עלול להיסגר. איך אמר בגין, בתוך מדינת ישראל יהיה הצדק השליט העליון? אז הצדק הזה כולל שוויון זכויות מלא, אבל אני חוזרת ופונה אליכם. אל תנגנו על העצבים החשופים, אל תביאו אנשים לקיצוניות. החוק הישראלי הוא החוק שאמור לחול על כל אחד ואחד מאזרחי המדינה הזאת. לא יותר ולא פחות. וזאת הדרך לקבל שוויון זכויות מלא. הצעה עמדה אחרת של חבר הכנסת ישראל אייכלר, דקה בלבד, רבותיי.